חברים, ערב חג, צריך לספק את כל הדברים. מהרגע שהאתר הזה עלה לאוויר, אנחנו עדים לאלפי כניסות לדפי המוצר שלנו, ועשרות מכירות. לדעתי עברנו את 100 מכירות כבר היום בבוקר. סע. ענקית הקמעונאות העולמית אמזון עשתה עלייה, והישראלים שממילא אוהבים להזמין ממנה, ובעיקר אוהבים במיוחד להיות הראשונים לזהות, קפצו על המציאה. זאת מתנה לראש השנה לחברה שלי, שממש מתלהבת מהמיקסר. בזאפ, המחיר הכי נמוך שלו, ראינו שעולה 680 שקל, ובאמזון כבר היום ניתן למצוא אותו ב-600 שקל. אבל האם באמת מדובר במציאה? לפחות בגזרת המחירים, בינתיים לא ממש, ואפילו ממש לא. המחירים הם לא מאוד אטרקטיביים. הם או זהים למחירים שאנחנו מכירים מהאתרים של העסקים בישראל, או שהם בפערים מאוד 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 קטנים. כרגע, בשביל לאתר את המחירים שהם טובים, אני ממש עובדת קשה. כך למשל, טלפון גלקסי מדגם נוט 10, שנמכר בעמוד של חברת דינמיקה הישראלית באמזון, בכמעט 4,000 שקלים, נמכר באתר של החברה עצמה ב-500 שקלים פחות. מכונת כביסה של אלקטרה נמכרת באמזון ב-994 שקלים, בסך הכל 25 שקלים פחות ממחירה באתר החברה. חלק מהמוצרים עדיין יהיו במחיר השוק, אבל השירות ברמה גבוהה יותר. כמו כן, לפחות אצלנו, יהיו לא מעט מוצרים שכרגע בכלל לא נמכרים בארץ, וימכרו אך ורק באתר שלנו באמזון. אמזון עשתה בינתיים עלייה חלקית בלבד, העמוד אמנם ישראלי אבל לא דובר עברית, ובעיקר החברה לא פתחה כאן מחסנים, ולכן משמשת רק פלטפורמת מחירה לחברות ישראליות, רק מעטות מהן הצטרפו בינתיים לשירות, את המוצרים של רובן אפשר ממילא לקנות ברשת, והמחירים בהתאם לא אטרקטיביים במיוחד. יש ממש קצת דילים כמו שלמשל המיקסר הזה, אבל כרגע אין יותר מדי דילים של מציאות, אבל אני מאמין שזה ישתנה, ועכשיו אנחנו לפני החגים, וזה באמת, אני מקווה שזה ישתנה. בגזרת ההלבשה למשל, חברת קרייזי ליין מהחלוצות של אמזון מוכרת את אותה החולצה באמזון ובחנות שלה בארץ במחיר כמעט זהה, ובאתר של החברה עצמה אפילו תשלמו פחות. הפרש מעט גדול יותר במחיר מצאנו בטלוויזיה של טושיבה, שנמכרת באמזון בכ-200 שקלים פחות ממחירה באתרים ישראלים. אז איפה כן אפשר למצוא הבדל במחיר לטובת האמזון ואפילו הבדל גדול? במצעים של חברת ורדינון. אותו סט מצעים מוצע באמזון בפחות מ 300 שקלים, המחיר בארץ, באתר של ורדינון, יקר פי שניים. עם התחרות שקיימת עכשיו, שאנחנו בתקופה לפני חגים, וכל העסקים פה במלחמה לליבו של הצרכן, לא בטוחה שכרגע אמזון זה המענה בשבילנו. שייתים על המשקף, כי זה יוצא היום, זה יוצא עכשיו. אז למה כן לקנות דווקא דרך האמזון? הסיבה האמיתית היא כנראה הזמן. ענקית הקמעונאות דורשת מהמוכרים דרכה עמידה בזמני משלוח של עד 5 ימים, מה שאומר שאם גם השנה חיכיתם לרגע האחרון, תוכלו עוד להזמין דרכה מתנות לחגים.